בשנת 2016 הבאנו לכם טלוויזיה מצוינת. אז מה דעתכם לסיים אותה בשיא של סדרות ממקורות, סרטים משובחים ודוקו מקורי? המלצות התוכן לחודש דצמבר, הנה מתחילים. אם גדלתם ב-80s, השם מגייבר בוודאי מצלצל לכם מוכר. הסדרה האהובה על הגיבור שיכול לפתור כל בעיה בעזרת מסטיק, מברג ופחית ריקה, חוזרת למסכים, ב-Yes Action וב-Yes VOD. It's no fun if it's too easy. אנחנו מזמינים אתכם לפתוח את השנה האזרחית החדשה עם קרבות עוצרי נשימה, אהבות סוערות, גברים מסוכסים ונשים יפהפיות, בפרקים חדשים של הוויקינגים, ב-Yes O וב-Yes VOD. וכמדי שנה, ערוץ יס 3 מחמם לנו את דצמבר עם ספיישל בין הסדינים. הוא מביא לכם עשרות סרטים סקסיים ולוהטים בכל לילה. יס 3 וביס VOD. העיתונות והתקשורת החופשית נמצאות בלב הסערה בימים אלה, וזה בדיוק הזמן לראות את הסרט המרתק ספוטלייט, שמציג חשיפה עיתונאית מטלטלת וזכה באוסקר לסרט הטוב ביותר ב-2016. בבחורה ביס 1. If we cover this story, everybody will hear about it. כולנו גדלנו עליו, והחודש, גם לילדים שבינינו יש הזדמנות לפגוש את מוגלי. גור האדם שגדל בג'ונגל מגיע למסך בעיבוד חדש ומרהיב לספר הג'ונגל, בבחורה ב-YES 5. הטרנד הכי חם בעולם הדוקו בשנים האחרונות הוא צלילה לסיפור פשע אמיתי וניסיון לפענח אותו. הסדרה המדוברת, התיק של ג'ון בני רמזי, מביאה את סיפורה המצמרר של ילדה שנמצאה מתה במרתף ביתה. 20 שנה אחר כך, צוות חוקרים מנסה לפענח את הפרשה. הסדרה תובע בשידור יומי ב-YES דוקו וב-YES VOD. גם אתם הייתם מכורים לשיר שלנו? הכינו את עצמכם להתמכרות חדשה. Oh boy! דרמה מוזיקלית יומית סוחפת. עם אליאנה תידר, ליבי רן, דניאל גד, ג'וי ריגר, טום באום ועוד שלל כוכבים. החודש ב-YES VOD. זהו זה, עד כאן המלצותינו לסוף שנת 2016. לעוד שלל סרטים, סדרות ותוכניות שיחממו לכם את החורף, תקבו אחרינו בפייסבוק, בטוויטר, באינסטגרם, בבלוג ובסנאפצ'אט. נתראה בשנה הבאה ושתהיה לכולנו צפייה מהנה. מאיתנו ב-YES.